שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. מכירים סטנדאפיסט כושל שקוראים לו אריאל ויצמן? או אריאל וייסמן? אף אחד לא מכיר אותו, אני אפילו לא יודע איך הוגים את השם העלוב שלו. אם קוראים לכם ויצמן או וייסמן, אז לא התכוונתי שהשם שלכם עלוב, פשוט השם שלו עלוב. הוא הורס את השם ויצמן לאחרים, או וייסמן. הוא רשם פה סטטוס בפייסבוק. בקיצור, אני אגיד לכם שהוא רשם ששוטרים באו אליו לדלת ואמרו שהם מצאו לפטופ עם חומר שלו, ואז הוא רשם שאשתו שומרת שבת. איזה אישה מטומטמת. היא גם שומרת שבת, שזה טמטום, והיא גם התחתנה עם אריאל פלוצמן, שזה גם טמטום גדול. אם אתם שומרים שבת, אז אל תעלבו, אני גם בעד כל הדתות, אני אוהב גם מוסלמים, גם חרדים, את כולם אני אוהב, וכולם אני רוצה שיצפו בסרטונים שלי. ואז השוטר אמר לו, עדיין בסטטוס של אריאל נודמן, השוטר אמר לו, יאללה, ספר בדיחה, כי הוא כאילו סטנדאפיסט. אז אני רשמתי לו בתגובה, רשמתי משפט מצחיק, לדעתי משפט לגיטימי, רשמתי, אם שוטר אומר לסטנדאפיסט, יאללה, ספר בדיחה, צריך להגיד לו, יאללה, תכנה על מדרכה. משפט לגיטימי ומצחיק, לא פגעתי באריאל ויצמן או לא אמרתי משהו אלבון או משהו. אז מה הוא הגיב? הוא הגיב נועם אוף מפה, משום שזהו שמי. הוא אמר נועם אוף מפה. אז, והוא רשם לפני זה, תראו את הסטנדאפ שלי, יש לי רק 1,000 צפיות ואני מרגיש כמו אפס. והוא שם קישור לסטנדאפ שלו, שיש לו רק 1,000 צפיות והוא מרגיש כמו אפס. לא נכנסתי כדי לא להוסיף לו צפייה, אבל בערך יש לו גם, בטח יש לו 900 צפיות והוא מגזים. 1,000 צפיות, היית מת. אז הוא רושם לי נועם אוף מפה, אז אני רשמתי, חחחה, אתה מקנה כי אני מצחיק ויש לי מיליוני צפיות. אז הוא רושם, יש לך צפייה אחת למיליון סרטונים, זה לא נחשב. אז אני עכשיו הכנסתי את המתמטיקה לעניין, נכנסתי לפייסבוק, ליוטיוב שלי ובדקתי. הנה אני בודק שוב, יש לי 4,784,000 צפיות. 4,780,000. כמה סרטונים יש לי? 2018. 4,784,000. חלקי 2018 זה 2,371 צפיות לסרטון ממוצע. 2,371 ממוצע לכל אחד מ-2018 סרטונים. בממוצע כל אחד מ-2018 סרטונים יש לו 2,371 צפיות. לא צפייה אחת עם 4 מיליון סרטונים. יש לי 2,018 סרטונים, נכון לעכשיו? וכל סרטון בממוצע 2,371 צפיות, הרבה יותר מהאלף שיש לו שהוא מרגיש כמו אפס, ולא יש סרטון אחד עם אלף. לי יש 2,018 סרטונים שכל אחד מהם 2,300 צפיות בממוצע, ויש לי גם סרטונים שעברו את ה-100,000 צפיות. יש לי סרטון שקיבל 123,000 צפיות, יש לי סרטון עם 105,000 צפיות. אז רשמתי לו, ממוצע הצפיות שלי הוא 2,300. אפילו לא רשמתי 2,371, רשמתי 2,300, יותר מהאלף שלך. אז הוא חזר ואמר, נועם אוף מפה. עכשיו, התגובה שלי, אם שוטר אומר לסטנדאפיסט, יאללה, ספר בדיחה, צריך להגיד לו, יאללה, תכנה על מדרכה. יאללה, ספר בדיחה, יאללה, תכנה על מדרכה. התגובה הזאת קיבלה 2 לייקים, וגם קיבלתי הודעה פרטית ממישהו שאני לא אגיד את שמו, שהוא אמר לי, זה מצחיק, הייתי מביא לך לייק, אבל אני מפחד מאריאל נודמן, אני לא רוצה שהוא יראה שהבאתי לך לייק. בגלל שאריאל ויצמן
הוא בן אדם רשע, שאתה אפילו לא יכול להביא לייק ליריב שלו, שהוא שונא אותו משום מה, כי הוא מקנה בו כנראה. אתה לא יכול להביא לייק לבן אדם, כי אתה מפחד מאריאל ויצמן, כי הוא בן אדם כזה נבזי, שהוא יכול לחסום פתאום מישהו רק בגלל שהוא הביא לייק לאבא קריר על משפט מצחיק. לסיכום, אריאל ויצמן הוא לוזר גדול ואשתו מטומטמת.